הרי אמרנו פעם, רבותינו הקדושים אומרים, מתי שהתחיל המבול, אנחנו חושבים, אמרנו את זה בשם תנא דבי אליהו, מתי שהתחיל המבול, השם אמר לנוח, תבנה תיבה, כך, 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 במבול העולם תתחבא בפנים. אומר תנא דבי אליהו, מתי שצרות ובעיות באים על האדם, איסורים באים על האדם, ייכנס לחדרי חדרים של תורה, והיא נותנת לו עצה ותושייה. אותו משקל של המבול. מבול, מה השם אומר לנוח, תתחבא בטבע, תבנה משהו, תתחבא. אדם שרואה שבא עליו מבול, בפרנסה, בעיות, עם צרות, קודם כל תתחבא, תיכנס לתוך הטבע. זה השם נתן לנוח. בן אדם בדור הזה שלא יבנה לו איזה טבע, יתחיל לבנות עם קרשים טבע ויכנס לטבע, ייקחו אותו לבית משוגעים. אז בן אדם בדור הזה שרואה שבעיות ויסורים באים עליו, מה יעשה? ייכנס לחדרי חדרים של תורה, יפתח משנה הגמרא. לא משנה מה, ובתוך שתהיה בדבקות, פתאום יעלה לך איזה פסוק, איזה מצווה, זה העצה וזה התשיעה, וזה מה שיוציא אותך. כך אומר אליהו הנביא, תנא דבי אליהו. יש לך בעיה, תפתח איזה ספר שאתה קרוב אליו, תהילים, ספר דברים, גמרא, משנה, חומש, משהו מהתורה הקדושה, תתחיל, תיכנס לעומק, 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 יהיה לך שם תשובה, עצה ותושייה, משהו יעלה לך בזה, שהיינו במקום ההוא ואין לנו צער, אמרנו עכשיו אנחנו בטבע, עצה ותושייה, מה? ספר דברים, וזה היה ספר דברים, עצה ותושייה, זה ספר דברים שעד היום עומד איתנו, עם כל שובה ישראל, עם כל העולם, זה העצה ותושייה שבתוך המבול שהיה לנו.